אנחנו יכולים להמשיך? יאללה. יאללה. אנחנו רוצים לדבר איתכם עכשיו על תוכנית חברים מיוחדים. התוכנית הזאת היא חלק ממיזם מעגלים של החברה למתנ"סים הארצית, שנולדה במטרה לחבר בין בני נוער עם צרכים מיוחדים לבני נוער לא צרכים מיוחדים. איזה יופי. איתנו ליטי גולן, מנהלת התוכנית, ומאיה קצין. בוקר טוב, אימא של אורי חן שמשתתפת בתוכנית. בוקר טוב. אורי חן, איזה שם. אורי חן, אני פעם ראשונה. במילה אחת. במילה אחת. שם אחד, לא שתי. אז בואו נגדיר את התוכנית עוד פעם ככה מההתחלה, שילוב שהוא מתבקש, זה קצת כמו כנפיים של קרמבו, טיפה, נכון? אני ככה, אני אתחיל מתפיסת העולם. כן. התפיסת העולם של החברה למתנ"סים היא לבנות קהילות חזקות, אדם בונה קהילה, בונה חברה. כן. אנחנו מתחילים באדם. קהילה, חלק מהקהילה שלנו זה אנשים שיש להם צרכים מיוחדים, הם חלק בלתי נפרד. תוכניות מעגלים עוסקות בשילובם של אנשים בתעסוקה, בפנאי, בכל מיני תחומים. בחברה אנחנו יודעים לעשות המון תוכניות של שילובים, של בני נוער, של בוגרים, ביחד בקהילה, כדי לשנות סטיגמות, כדי להפוך אותם חלק מקהילתם. בתקופת הקורונה, כולנו הסתגרנו בבית. בני נוער הסתגרו בבית, אבל נשאר להם הקשר עם העולם החיצוני. אינסטגרם, פייסבוק, כל מיני. אנשים עם צרכים מיוחדים באופן כללי מדברים על בדידות. באחוזים גדולים מאוד לעומת האוכלוסייה הרגילה. מה עם הצרכים שלענייננו אנחנו מדברים עליהם? וגם נסגרו בתי ספר של החינוך מיוחד וזה, והם נשארו בבית. בלי שום יכולת ובלי שום קשרים עם אנשים אחרים. והמיזם הזה בתמיכה של פדרציית סן פרנסיסקו וקרן מנדל, הצלחנו להרים ולגייס את הרבה מאוד בני נוער, רכזים שלנו במתנ"סים שהיו ליצור קשרים אונליין עם חבר'ה שהם עם צרכים מיוחדים. ולמלא את החלל הזה ואת הקשרים האלה במהלך התקופה הזאת. ברשותך, בואו רגע נכניס את מאיה לשיחה. בסדר, מאיה, קודם כל ספרו לנו על אורי חן, וגם איך השילוב בתוך התוכנית הזאת בא לידי ביטוי אצלכם בבית. אוקיי, אז אורי חן זו ילדה בת 12 עם תסמונת נדירה, נולדה עם תסמונת נדירה, היא נמצאת בחינוך מיוחד, שבעצם ביום שלה היא מאוד פעילה מבחינה טיפולית, רכיבה, טיפולים פארה-רפואיים וסוג של דברים שהיא צריכה להתפתחותה. מעבר לזה, עם הבגרות שלה היא זקוקה המון ומבקשת את זה לחברה. ולעשות דברים ככל ילד וככל מבוגר שאנחנו צריכים את החברותה, לצאת עם חברות, היא פוגשת חברות, היא הייתה שנתיים בבית ספר משולב, אז היא פוגשת את החברים שלה מהשכבה, היא רואה אותן מטיילות את הבנות בגיל הזה, מטיילות עם התיק הקטן שלהן, הולכות, שותות קפה, צוחקות וזה. היא ניידת באמצעות כיסא? לא, היא הולכת על שתי רגליה, ילדה נראית כילדה לכל דבר, ילדה רגילה, וזקוקה לכל הדברים שכל ילדה בגילה צריכה בגיל הזה. בעיקר חסר לה העניין החברתי, אז היא בטיילת עם אמא שלה ועם אחיותיה הבוגרות בקניונים, בכל מיני מקומות שכל הילדים, אבל היא רוצה עם חברה. דוגמה האחרונה, היינו בנמל תל אביב, ופתאום באיזשהו שלב היא אומרת לי, אמא, את יודעת, הייתי פה עם חברה. ואני אומרת לה, מתי היית פה עם חברה? כן, ישבנו פה והלכנו לקנות חולצה ביחד. דיברנו עם אהבי ליבה. בדיוק. זה החלום שלה, זה הרצון שלה. ואפשר, הבאתי פה כל מיני דברים, למשל, בקשות שלה. כאילו, ילד רגיל, בבקשות שלו מבקש להיפגש עם כל מיני ידוענים, כל מיני דברים. זו הבקשה שלה, שיהיו לה חברים. פתק בכותל, שיהיו לה חברים. עוד בקשה נוספת. כרגע המצב החברתי של אורי חן זה שיש לה חברים? יש לה את החברים של הבית ספר בלבד. אחר הצהריים היא ילדה בודדה. היא ילדה שאם אמא שלה, הוריה, אחיותיה, לא מאתגרות אותה, לא לוקחות אותה לדברים שככה קצת לאתגר אותה, היא יכולה לשבת כל היום בבית, מול האייפד, מול הטלוויזיה, וזה חיי החברה שלה. אנחנו
לקראת חברים סיום, מיוחדים. אני רוצה רגע שנייה לשים דגש לסיום שלנו, לחברים מיוחדים. ספרי לנו על הקונקשן. אז זהו, אז בתקופת הקורונה באמת יצא הפרויקט הזה, רשמתי את אורי חיים וקיבלתי טלפון, חיברו אותה עם ילדה, אומנם לא בקרבת המגורים שלנו, ילדה מרחובות בשם גאיה פרי, ילדה מדהימה, בת 18, והן פשוט מקיימות פעמיים בשבוע שיחה דרך הזום, והיא פשוט ממתינה לימים האלה. היא יודעת שביום ראשון וחמישי בשעה 5:30 יש לה פגישה עם גאיה. ולא משנה מה, היא מחכה לגאיה. איזה ערכים. מתקשרת איתה, וזה תרומה לשני הצדדים. זאת אומרת, הקשר הזה והחשיפה של הילדים עם הצרכים המיוחדים, שבואו נגיד שהצרכים המיוחדים אני שמה במרכאות, כי כולנו יש לנו צרכים מיוחדים. יש כאן את הטלפונים על המסך. כן, מי שרוצה לרשום בני נוער למפגשים. אני אגיד שאנחנו התחלנו עם זה ולמדנו תוך כדי. התוכנית הזאת ממשיכה בתמיכה של הקרנות של הביטוח הלאומי היום, שקיבלנו להם תקציבים ועוד זה. והיום אנחנו יודעים שגם נורא זקוקים מעבר לאונליין, שפותר חלק מהבעיות, כמו תחבורה ולהגיע, אלא דרוש האחד על אחד, ובהמשך יהיו מפגשים בשנה החדשה של לפחות פעם בחודש של כל המשתתפים. ניתי ומאיה, תודה רבה. סוף, את רואה עכשיו, אני שמח שאני משלם ביטוח לאומי. הנה, תראי איזה יופי. תרמנו משהו גם בעקיפין למפעל הזה. יותר חשוב לחשוף את בני הנוער, ואז ניצור גם חברה יותר